שלום לכולם, כאן ליטל חיון, מטפלת ויועצת זוגית. היום נדבר על איך אני מתמודדת עם בעל שמרבה לכעוס. בעלי כל הזמן כועס, כל הזמן צועק על הילדים, לפעמים הוא גם צועק עליי. מה אני עושה עם זה? איך אני מתמודדת עם הכעס שלו? הוא מחריב את הבית, הוא פוגע בילדים, הוא גם פוגע בי. מה אני עושה עד עכשיו? אז לכל אחת מאיתנו יש את הדרך שלה להתמודד עם הכעס של בעלה. יש אחת שמול הכעס של בעלה, היא נורא פוחדת, היא נורא נבלת, והיא שותקת, היא קופאת במקום, היא נכנסת ללחץ נפשי מאוד גדול, ופשוט מאוד קשה לה להגיב. היא פשוט נעלמת, ואז היא מתרחקת מבעלה ומתחילה לדחות אותו. מין דחייה שקטה כזאת. ויש אחת שהדפוס שלה הפוך. שתיהן נורא דומות, שתיהן נורא נבלות, אבל אחרי שהן נבלות, לכל אחת מהן יש דרך להתמודד עם הבעלה. יש אחת שתסתגר בתוך עצמה, תתכנס, תתכווץ, ויש אחת אחרת שתגיב בדיוק הפוך, שהיא תתחיל להילחם בבעלה בחזרה. מה זה אומר? שהוא צועק, אז היא גם תצעק עליו. היא תתחיל להיאבק בו, היא תתחיל להילחם בו, מבחינתה היא עכשיו יוצאת למלחמת הגנה על הבית, על הילדים, היא לא מוכנה שהוא יפגע ככה בילדים שלה, והיא עכשיו יוצאת למלחמה והגנה על הבית ועל הילדים. מה יוצא מזה? מה יוצא מכל זה? מה יוצא לזאת שנאבקת ומלחמת, ומה יוצא לזאת שמתכווצת ונעלמת? האם היא פתרה את הבעיה? האם היא עזרה? האם היא שיפרה את האווירה בבית? האם האווירה בבית נהייתה יותר טובה מזה שהיא נלחמה בבעלה? או לזאת שהתכווצה ונעלמה? האם שם גם האווירה בבית נהייתה יותר טובה? מה הילדים ראו פה? הילדים ראו או אמא נאבקת ונלחמת, באבא שכועס נורא, או אמא מתכווצת ונעלמת באבא שכועס נורא. האם הם באמת מרגישים מוגנים עכשיו ובטוחים? ילד שרואה אבא ואמא נלחמים אחד בשני הוא מרגיש מוגן ובטוח? וילד שרואה אמא מתכווצת ונעלמת ופוחדת מאבא הוא מרגיש מוגן ובטוח? והאם אבא זה מפלצת שצריך עכשיו להגן מפניו? אז מה המסקנה? אז אני רוצה לגרום לך, לעזור לך להבין שאם לא תקבלי כלים להתמודדות עם המציאות הזאת שבעלך מרבה לכעוס, וזה באמת עושה אווירה מאוד קשה בבית, ואם תמשיכי איך שאת רגילה עד עכשיו, בין אם את רגילה להילחם ובין אם את רגילה להתכווץ, אם תמשיכי ככה, סביר להניח שהמציאות לא תשתפר. המציאות תמשיך ותהיה לא נעימה וקשה בבית. אז אני מציעה לך לבוא ולקבל כלים להתמודדות. מה זה אומר לקבל כלים? אין לנו לחיצת כפתור, ללחוץ על כפתור ועכשיו שהכעס של הבעל ייעלם, לקחת את הבעל לאיזה רב ומורד דרך שיגיד לו שאסור לו לכעוס יותר. הלוואי וזה היה עוזר אם היינו יכולים לקחת את הבעל לאיזה רב או לאיזה מורד דרך שיגיד לו שהכעס מזיק כל כך והוא יפסיק לכעוס, והוא באמת יפסיק לכעוס. אז מי שכבר ניסתה יודעת שזה באמת לא עובד ככה. גם אם הבעל שלנו יש לו ממש רצון בעצמו להיות באווירה יותר טובה, הוא הרבה פעמים לא שולט בעצמו. אז אני מציעה לך כיוון אחר, כיוון חדש. מה הכיוון החדש הזה? הכיוון החדש הוא קצת להתחיל לשנות את ההסתכלות שלי על בעלי, את ההסתכלות שלי על עצמי. ואני מתחילה מלהסתכל קצת על עצמי. ממש ממש קצת ובעדינות. אז אם את מוכנה, תמשיכי להקשיב. אז איך אני מתחילה? אני מתחילה להתחיל להבין מה לי קורה בתוכי שבעלי כועס כל כך. מה אני מרגישה? אתם זוכרות מה אמרתי בתחילת ההקלטה? ששתי האנשים האלה, זאת שמתפרצת וצועקת ונלחמת בחזרה, וזאת שמתכווצת ונעלמת, שתיהן נורא נורא נבלות. אז בואי נחזור לנקודת התחלה הזאת. מה לך קורה בתוכך שבעלך כועס וצועק בבית? אני מזמינה אותך להתחיל להתבונן מה לך קורה בתוכך שבעלך צועק בבית. אבל מה זה קשור? הוא הבעייתי. למה אני צריכה להסתכל על עצמי?
אני אסביר לך למה, כי את הנקודת מפתח פה. השינוי שלך בתודעה שלך, של ההסתכלות שלך על עצמך פנימה ולהבין מה לך קורה בפנים, תעזור לך לשנות את התגובה שלך. שהתגובה שלך כלפי בעלך תשתנה ותהיה מאוזנת, ותוכלי להסתכל גם על הטוב שיש בבעלך, לא רק על זה שהוא כועס וצועק, אז תוכלי לעזור לו להשתנות. עכשיו תגידי לי, למה אני צריכה לעזור לו להשתנות? שיעשה עבודה עם עצמו, שישתנה. אז לא במקרה התחתנת איתו, יש לך כוח לעזור לו להשתנות, ואת רוצה הרי שהוא ישתנה, נכון? את רוצה שיהיה פה שינוי בבית, אז אם את תעברי שינוי עם עצמך, יכול להיות פה שינוי בבית. את יכולה להשפיע על בעלך לטובה. והדבר האחרון שאני מציעה לך, זה תנסי להסתכל על בעלך מבעד לכעס שלו. כעס זה ביטוי של מצוקה. מה הוא צריך ממך? מה הוא רוצה ממך? למה הוא כועס כל כך? מה קשה לו? אם תהיי מוכנה באומץ להסתכל מה הוא צריך מבעד לכעס, אז את תוכלי לעזור לו, לא להגיע לכעס הזה, אלא רגע לפני להביא את עצמו ואת הרגשות שלו. אז אני ממש מזמינה אותך לפנות אליי ולצאת איתי לתהליך עומק, שבאמת תוכלי לפתור את האווירה בבית ממש מהשורש. וכדי לפתור אותה מהשורש, דרוש פה תהליך עומק. אז את ממש מוזמנת לפנות אליי, להתייעץ, להרים טלפון, לקבוע פגישה, וביחד נצא לתהליך עומק, ובאמת נוכל לשנות לכם את כל האווירה בבית, לאווירה טובה, לאווירה שמחה. אז האמיצות שביניכם ששמעות אותי ומתחברות למילים, אני ממש אשמח שתפנו אליי. להתראות ונתראה בטיפים הבאים.